ברוך הוא את הדיין הזה גומר איתו חשבון. אומר שלמה המלך, תראה רבונו שלם, זה מה שאני מבקש, ולדעת לי עבדך לב שומע לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה, זה מה שאני רוצה. הקדוש ברוך הוא עונה לו, אומר לו, יען, לא ביקשת לא כסף ולא זהב, לא לשלוט על הממלכות, לא חיים ארוכים, אתה תקבל הכל. וכך היה, והשם נתן חוכמה לשלמה כחול אשר על שפת הים. שלמה המלך היה לו כסף וזהב, אתם יודעים כמה? וישם שלמה את הכסף בירושלים כאבנים. אתם יודעים מה היה כסף וזהב בזמן שלמה? אתה רואה ברחוב אבן, הרמת אותה פעם? בזמן שלמה אתה רואה זהב ברחוב, אתה לא מתכופף, אתה ממשיך ללכת. העושר מטורף. המדרש אומר משל למה הדבר דומה? אומר משל למלך אחד שהבת שלו הייתה בסכנה גדולה. הוא בא איזה אדם אחד ומסר נפשו והציל אותה, ממש שם נפשו בכפו והציל אותה. בא אצל המלך והמלך חיבק אותו ונשק אותו, אמר לו, תשמע, מה שאני לא אתן לך זה לא מספיק, אבל תבקש מה שאתה רוצה אני אתן לך. אז הוא אמר, רגע, אם אני אבקש כסף, כסף ייגמר, כמה שיתנו זה נגמר. אם אני אבקש, לא יודע מה, להיות שר אצל המלך, יום אחד יכולים גם להוריד אותי, אבל אני אבקש דבר אחד, שזה אחד שכולל הכל. אתה יודע מה אני אבקש? אמר, אדוני המלך, אני רוצה להתחתן עם הבת שלך. מי שנהיה חתן המלך, יש לו במייל את הכל. הוא גם נהיה חתן המלך, שיש לו תפקיד רם, וגם יש לו את כל ההטבות שמסביב. זה, רבותיי, תדעו לכם, מי שחכם לא מתעסק בראש השנה עם כלום. אבל באמת, אני אומר, רבותיי, באמת, ותאר לי בנו לעובדך באמת. רבותיי, בואו נחשוב לעצמנו. אם אדם יגיע לרמה כזאת, זה הרמה של הצדיקים, תדעו לכם, שהוא ממליך את השם, ולהמליך את השם פירושו של דבר ממליך את השם בכל רמה חברים ושסה גידים. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, באמת אתה המלך שלי, מלכות השם. אני לא עושה פיפס צעד אחד בלי לחשוב אם זה רצון השם, אם זה בפועל מותר על פי דין. אני לא עושה צעד אחד, מילה, אם אני לא חושב אולי המילה הזאת פוגעת במי שמה והיה עולם. אני שואל אתכם שאלה, רבותה, אם באמת היינו מתנהגים כך, היה בעולם, אפשר לדבר עם משהו שהיה רע בעולם, חלילה? רבותה, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כלאחד תכרע כל ברך, תשמע כל לשון. לתקן העולם במלכות שדי, זה התיקון, רבותיי. שאנשים יבינו שאין בעולם כלום, אין עוד מלבדו, זהו זה. הוא לא עשה לך, והוא לא עשה לך, ואתה לא עשית, אף אחד לא עשה. יש כאן אחד שעוסק, לשון הרמב"ן, עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. שאנחנו נפנים את זה לתוך הבטן שלנו, רבותיי, זה נקרא תיקון העולם. לשם אני צריך לשאוף. אני צריך לבכות על זה שאני עדיין נשארתי ברמת גן. לא בעיר רמת גן, ברמה של גן, אני מתכוון, כן. רמה של גן. יכול להיות שגם זה מרמז קצת על העיר, לא יודע. אבל צריכים לשאוף. באמת להגיע, רבותיי, לרמה של בוגרים. יש אנשים שכל החיים לומדים את ספר בראשית כמו ילדים קטנים. כל הזמן נשארים ברמה של ילד קטן. יש אדם שקצת מתבגר, קצת לומד יותר לעומק, יותר... רבותיי, אני רוצה לשאוף להגיע למעלה, לא רוצה של ילד קטן. אני רוצה להגיע לרמה כזו שחוץ מהקדוש ברוך הוא אין מעליי שום דבר. אין שום ישות. לא בני אדם, לא רשוי, אף אחד, אף אחד, אף אחד, אף אחד, אף אחד. אין שום חציצה ביני לבין הבורא. אני לא סומך על בני אדם, לא בוטח על בני אדם. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. ארור, זה בן אדם לכולן. ברוך הגבר שיפתח באדוני, באדוני יפתחו. זה אחד, משלים את השני. אני אמור להגיע בראש השנה, רבותיי, למצב של המלכת המלך, נקודה. שום דבר חוץ מזה לא. רבותיי, צריכים לבכות על זה, להתחנן על זה, להתפלל על זה. ריבונו של עולם, תעזור לי ותהר ליבנו לעובדך. אבל באמת, שבאמת פה לא יהיה שום דבר חוץ מבורא עולם. שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי מימיני בנמות. שום דבר לא יהיה לי מול העיניים. ואני עוד פעם חוזר על אותו סיפור, כי אני חייב אותו כדי להמחיש.
והשיפור הזה, כל פעם שאני מספר אותו, אני מתחזק לפחות. אז לפחות אם אני התחזקתי, זה גם רווח. על אותו יהודי שהגיע לבית כנסת של אותו אדמור גדול, שיש לו מאות חסידים, וכולם ממתינים שהאדמור יעלה לתפילה ביום הכיפורים, היום הגדול. ומחכים, והאדמור ממשיך לשבת ומחכים, לא מבינים מה קורה. ופתאום אומרים שנכנס איזה יהודי אחד, אתם יודעים, חסידים, זה כל אחד עם זקן, פאות, שטריימל, הקפוטה, הגרטל, חביבי, כל אחד. ותלמידי חכמים, ירא שמיים. ופתאום נכנס איזה יהודי מגולח, הם מכנסי ג'ינס, חודתי כתריקות. הוא עושה פה זה, תגיד לי. אבל מי ידבר? הוא יושב. וכל הציבור ככה מרקם, מתי הרבי יעלה, פתאום הרבי כאן. או! התחלת הגאולה. אבל הרבי לא ניגש לעמוד. אצל האשכנזים קוראים לזה עמוד. אצל האשכנזים יש שני דברים. יש עמוד של תפילה ויש תיבה. אצלנו התיבה, שם המתפללים. אצלם יש שניים. הרבי לא ניגש לכיוון העמוד, הולך בכיוון היהודי. אולי הוא יגרש אותו מבית הכנסת. היא מלא. הרבי ניגש אליו ואומר לו, בכבוד, תעלה חזן. אנחנו לא הבנו מההתחלה איך מותר להתפלל לי על דבר כזה. לעלות אותו חזן? חסרים פה אברכים יקרים, והרבא בעצמו, היא מלא, מה קרה לרבא? מי יפתח את הפה? מי שיכול להגיד לאדמור מה לעשות? רבותיי, והיהודי הזה עולה, ואנשים אומרים, חוצפה? הוא עולה, החצוף הזה הרע פה והוא עולה. אבל מי ידבר? הוא עומד ליד עמוד התפילה, רבותיי, הוא מתנדנד דקה, שתיים, שלוש, ארבע וחמש, והוא לא אומר מילה. חוצפן כזה, לא מספיק שהוא עולה, וחיכינו לרב, בסוף העלה אותו. יאללה, תתפלל, נו. אחרי חמש דקות רבותיי, הוא פותח את הפה ומתחיל לדבר. איזה חזן זה, מה הוא נותן דרשה עכשיו? ריבונו של עולם, הוא מספר שהוא בא מהשואה. אומר, תראה, מה אני צריך לבקש ממך עכשיו? מה אני אמור לבקש ממך? על אחיי ואחיותיי? הוא אומר, אין לו אחים ואחיות, נהרגו בשואה. על בניו ובנותיו, נהרגו בשואה. הוריו, נהרגו בשואה. קרוביו, אין לו כלום בעולם. מה אני יכול לבקש ממך ומה אני רוצה לבקש ממך? אתה יודע מה אני רוצה? רק דבר אחד. אני מבקש ממך שיתגדל ויתקדש, שם רבה. שהשם שלך יתגדל ויתקדש בעולם. וואה. עכשיו כבר כולם הבינו למה הרבי בחר בו. כולם התחילו לבכות והבינו שאין תפילה כזו. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. זבחי אלוהים, רוח נשבר על זה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. רבותיי, זבחי, הגמרא אומרת מסכת סוכה זבחי, זבח לא נאמר. כאילו יקריב כל קורבנות שבעולם. לב נשבר ונתקה. רבותיי, אם אני אבוא לראש השנה, עם הרגשה של לב נשבר ונתקה, של בושה, להתבייש מהשם, ריבונו של עולם, שנה שלמה לא כיבדתי את המלך. שנה שלמה היה לי עזות להתחצף, אשמנו. איך אמרנו במילה הבאה? בגדנו. היינו בוגדים מול מי שאמר והיה העולם. הוא מלך? אנחנו אומרים בתפילה, היום הרת עולם. היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם, עם כבנים, עם כעבדים. עם כבנים, רחמנו כרחם הבלבנים. עם כעבדים, איננו ליחת תלויות עד שתכונה ותציל לו משפטנו קדוש. מה זה עם כבנים, עם כעבדים? תחליט, בנים או עבדים. זאת אומרת, עם כבנים, מה זה יש איפה ואיפה? מישהו שאל אותי שאלה? אחד מהבחורים בישיבה אמר לי, הרב, כתוב אם כבנים אם כעבדים, משמע שעבדים זה משהו לא טוב, עבד זה נמוך, אבל אין מדרגה יותר גדולה מעבד השם, כתוב הימות שם משה עבד השם. אמרתי לו, לא נשמה, אתה התבלבלת, מה שמדובר פה על עבד זה לא על עבד השם, מדובר פה בנים ועבדים, עבד כנעני, עבד של בן אדם. יש אחד שמתנהג כמו עבד, אתם יודעים מה זה עבד? עבד רוצה לעבוד? לא, זה נכפה עליו. לשון הגמרא, עבדה בהפקרה ניחני. עבד רוצה הפקרות. אל תגידו לי מה לעשות, תעשו מה שאני רוצה, אני לא יודע, לא בא לי, כן בא לי, קיץ בא לי, בסנדלי גא לי, אל תשאל מה הוא מבלבל את המוח. עבד לא רוצה לעבוד, אבל אין לו ברירה. אז הוא עובד, כי הוא מפחד, שברו לו את העצמות, לא יודע מה יעשו לו.
או ישללו ממנו זכויות, לא יתנו לו לאכול, יסגרו אותו בצינוק. יש אדם שעובד מיראה. תשמע, זה עבודה של עבד. יש אחד עובד כמו בן. רבותיי, בן, יכול להיות שאמרתי את המילים, כמה דברים שמדבר פה במשך השבועות האחרונים, רבותיי, אבל פה אנחנו נמצאים לפני ראש השנה. אני רוצה עבודה מסכמת. אני רוצה שאנחנו ניגש לראש השנה כמו בנים, ולא כמו עבדים. כמו בני אדם, בנים של השם יתברך, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אהבתי אתכם, אמר השם. שובו בנים שובבים, אפילו בזמן שהם שובבים כרעם בנים. הלו, בן אדם, מספיק. שנה שלמה טעינו ותיעתנו. שנה שלמה חיינו כמו שבא לנו. הפקר אני חלה. רבונו של עולם, אני מתבייש. אני בא בבושה. הבוקר אני שואל על פתח, איך אני ניגש? איך אני מדבר? תחנונים ידבר רש. ועשיר יענה עזות. תחנונים, לא מגיע לי כלום. קודם כל לדעת שלא מגיע לנו שום דבר. ואני גם לא רוצה שום דבר. יש לי רק בקשה אחת. אתה יודע מה אני רוצה ממך, ריבונו של עולם? תעשה שאני אהיה בן. תן לי ריבונו של עולם שאני אמליך אותך, ואני כל החיים שלי אזכור אותך בכל צעד שאני עושה. בן בעסקים. או בעסקים. בעניינים כשל כסף. מגיעים לכסף. פתאום אין אלוקים, אין הלכה, אין כלום. עוקץ והנעקץ והמזבח. הלו, עושים עקיצות. תגיד לי, כמה שאתה עקוץ, אתה יודע איזה עקיצות יש לקדוש ברוך הוא לתת לבן אדם? עם מי אתה משחק? כשאתה גונב את חברך, אתה לא גנבת אותו. אתה התעסקת עם הקדוש ברוך הוא. וקבע את קובעיהם נפש. הגמרא אומרת, גזלת לחברך פרוטה כסבור אתה שפרוטה אני נוטל ממך, את נשמתך אני נוטל. שמו מילים, שנאמר וקבע את קובעיהם נפש. מה זה קבע? מה זה קובעים? מה זה קבע? קבע זה גנב. זה גנב. וקבע את קובעיהם, כזו הוא קובע, גונב למי את קובעיהם, שמי שגנב לחבר שלו נפש, את הנשמה לוקח לו. עם מי אתה חושב שאתה משחק? למה שאנשים מגיעים לכסף פתאום בין אלוקים? לא הבנתי. הלוואה? הלוואות? רק שהשם יעזור לנו, לא חלילה שאני בא לקטרג, אני פשוט לעורר את עצמנו. אתם לא יודעים כמה גמחים נסגרו. כשאנשים לוקחים את ההלוואה, בטוחים שזה גמח. מה זה גמח? מה זה גמח? צריך להחזיר. בעזרת השם. מה זה בעזרת השם? רש"י אומר, כי האדם אומר לחברו כשיבוא המשיח. הוא יחזיר לו. אני יודע על עצמי, כל פעם שלקחתי הלוואה ממישהו, אני לא ישנתי בלילה. יש כאלה שהם לוקחים הלוואה ממישהו, הוא לא יושן בלילה. הוא יודע שזה, איך אמר מישהו, הוא נתן לו צ'ק, והוא כתב מאחור תפילת הדרך, הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו שילך בשלום ויחזור בשלום. בושה וכלימה. אצילני מדמים אלוהים, אומר האדמור מקוצק. אצילני מדמים, אנחנו מדברים על דמים, זה דם. דמים זה כסף. אצילני מדמים אלוהים. ריבונו של עולם, תציל אותי מדמים, שהדמים לא יהיו האלוהים שלי. איי, איי, איך כתוב שם, עצביהם כסף וזהב. מי זה עצביהם? מי זה העבודה שדרה שלהם? זה הכסף והזהב. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב. זה עבודה זרה. שהגעת לכסף, פתאום אין אלוקים, אין לך, אין כלום. מה נהיה? למה רבותיי, כשאדם מגיע פתאום לחשבונות כאלה, הוא שוכח שיש בורא עולם, הוא לא רואה אותך? ואתה יכול לראות אותו בתפילת 18 מתנדנד, נותן רסיות לכל האומות. אין אומה שלא קיבלה ממנו רסיה לתוך המוח. ואיזה כוונה, ואיזה... הלו, איפה אתה? דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אתהלך לפני אדוני בארצות החיים. אומרים חז"ל, מה זה אתהלך לפני השם בארצות החיים? כל אחד בטח מדמיין לעצמו בארצות החיים, זה בעולם הבא. אומרת הגמרא, מה זה בארצות החיים? בארצות שאנשים עושים שם חיים זה בשווקים. אני מבקש מכם, ריבונו של עולם, אל תשאיר אותי רשימה רק בתוך בית מדרש. גם כשאני יוצא לעשות חיים למסחר,
את הלך לפני השם. אני אעבוד את הקדוש ברוך הוא במסחר, במידה, במשקל ובמסורה. עכשיו אתה מקיים את התורה. הגרא, הגאון מבילנה, החסיד רבי אליהו, הענק הזה, שרק מזכיר שם שצריך לרעוד. אי אפשר לתאר מזה. הוא כותב הגרא על הגמרא במסכת ברכות, שהגמרא אומרת, גדול הנאמר אצל נהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים, שנאמר, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. וזה בירא שמיים נאמר אשריך. אשרי האיש, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה. אומר הגרא, מה הפשט? אומר, זה לומד תורה. אבל זה שעוסק במסחר, והוא עושה עכשיו משקל. בסדר? היום זה פחות מצוי, כבר פעם היה את המשקלות, והגמרא אומרת, עתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע את מי שמטמין משקלותיו במלח, שמים את זה במלח, ואז המשקולת שוקלת פחות. ואנשים חושבים שזה קילו, הוא נותן לו 800 גרם. עושה חשבון שהוא מחר ביום 100 קילו, 20 קילו בכיס. אז הוא גלה. הקדוש ברוך הוא מבחין, הוא מסתכל. הלו, אומר הגרא, התורה אומרת, הין צדק ואפת צדק יהיה לך. אתה יודע מה זה? כל משקל יהיה מדויק. היו צדיקים שהיו מוכרים בחנות, היו תמיד סתם קצת יותר. אפילו שהיה מדויק אולי, כך. מבטרים משלהם. אומר הגרא, דע לך, כשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא בתוך המסחר שלך, אומר, זה לא רק לומד תורה. הוא אומר, בבחינה של אשריך וטוב לך, הוא מקיים את התורה. הוא עכשיו מקיים את מה שכתוב בתורה. זה נקרא לימוד תורה וקיומו. זה אשריך וטוב לך. רבותיי, זה נקרא לחיות עם הקדוש ברוך הוא. הלכה ראשונה בשולחן ערוך. גבר כארי, ומה כותב שם הרמה? שיוויתי השם לנגדי תמיד עם הדרגה הגדולה במעלת הצדיקים המתהלכים לפני אלוקים. כי אין תנועות האדם שהוא בחדרי חדרים כמו שהוא לפני פני אדם. יודעים בחוץ? שומע לך. שהוא בחדרי חדרים, נסתכל עליו, תראה, הזאת נעמי? זה בכלל לא אותו אחד. איך? זה הוא? תראו אותו במסחר, תראו אותו. אני לא מאמין, אני לא מאמין עליו. אני מכיר אותו בתור אדם ירא שמיים. הוא הגיע כבר כאן למקום אחר. חשכנך שחושבים שצריך לעבוד את השם בבית הכנסת. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, לא נאמר. אח שלי. השם לא שוכן בתוך המקדש, בתוכם. למה אם הוא היה שוכן בתוכה, דמי אנשים היו עושים. עובדים את השם בבית המקדש, יוצאים החוצה, נהיים חמורים. מרגיש ברוך הוא, לא, בתוכם. אתה הולך, לך איתי ביחד. איפה שאתה הולך, קח אותי איתך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה איתו, והוא יהיה איתנו כל הזמן. אין רגע אחד שאתה מסיח דעת מהבורא יתברך. רגע אחד לא תסיח דעתך ממנו. יש אדמור מקוץ כותב על הפסוק, אשרי האדם לא יחשוב אדוני לא עוון ואין ברוחו רמייה. אשרי האדם שהשם לא יחשיב לו את העוונות ואין ברוחו רמייה, הוא לא רמאי. אומר אדמור מקוץ, בוא אני אספיר לך את הפסוק אחרת, אשרי האדם לא יחשוב השם לא עוון. אשרי האדם שהגיע למדרגה כזאת ששנייה הוא לא חושב על השם לא עוון. מרגיש זה עוון להגיע למדרגה כזאת, שנייה אחת לא חשבתי מהבורא. איך הסחתי דעת, כמו לשיח דעת מהתפילין. איך הסחתי דעת ממך, ריבונו של עולם. איך לרגע חשבתי שיש למישהו בעולם הזה כוח חוץ ממך, אין עוד מלבדו עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא מרכז הכוח. הקדוש ברוך הוא תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. אתם מסבל לכוחות כולם? תקיף, בעל היכולת, היכולת היא רק שלו, ובעל הכוחות כולם. כל כוח תורה בעולם, זה כוח שלו. השמש, הירח, הכוכבים, תנועתם של כל הכוכבים וכל הגלקציות, תנועת השמש, תנועת כדור הארץ, כל מה שאתה רואה, תנועת החיות, הכל, אם הקדוש ברוך הוא מסיר את ההצגחה שלו מהעולם הזה, לרגע אחד, הכל חוזר לתוהו ובוהו. איך כתוב בפתח אליהו, תזכרו לי? וכד אן תסתלק מנהון, השתערו כולאו שמיה כגופה בלה נשמתה. אם השם מסלק את ההשגחה שלו מהעולם, זה כמו גוף בלי נשמה. מישהו פעם ראה גוף בלי נשמה, הלוואי שלא תראו. זה רק הובלה לסגולה, אין מה לעשות איתו. תפילה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. אנחנו יכולים להיות דתיים, אבל בלי נשמה. אין שום קשר עם הבורא. הכל הופך להיות בגדר של מצוות אנשים מלומדה. מתפלל כי צריך להתפלל, לא נעים.
אני יכול להתפלל מה אשתי תגיד, מה יגידו הילדים, זה בשביל הילדים. יש אנשים אומרים, הולכת פעם של הילדים. טוב שאתה לא אוכל גם של הילדים, דרך אתה נראה. אתה נראה שאתה אוכל בשביל כל הילדים של המדינה. לפי הבטן שלך, אתה אוכל בשביל כל המדינה. הוא לא אוכל של הילדים, הוא אוכל בשביל עצמו. שהוא יגיד לתפילה, הוא פעם של הילדים. הולך ללמוד תורה של הילדים. מה בשביל הילדים, מה הבלת בשבילך? הוא הולך להתפלל בשביל שאבא שלו מת, הוא מתפלל בשביל אבא שלו. אתם בסדר? איך אמר לי פעם מישהו, הרב, השנה אני שומר שבת. מה זה שמיטה? מה קרה? אמר לו, לא, אבא שלו מת. חבל שאין לך 70 אבות, כל שנה בית אבא אחד היית שומר 70 שנה. מי אתה מפגר? מה אתה חולה נפש? צריך למות מישהו שישמור שבת? השנה אני מברך, השנה אני לא עושה. מה הקשקושים הללו? הלו, תלמד תורה, תשמור שבת, כי אתה יום אחד תמות. בשביל עצמך. למי אתה עושה תמות? אבל אתה, אני... כל כך מציק לי הקטע הזה על עצמי, ועל אף אחד. שאנחנו חיים ברמאות עצמית. יש מצב שאנחנו מרמים את עצמנו, את הקשקוש אי אפשר לרמות, כי לא לפניו חנף יבוא בדבר שקרים לכל, זה קשקושים. הכל זה מתחיל מאיתנו. השקרים הגסים שהאדם מאכיל את עצמו. אני רוצה להגיע למצב שאני מתפלל 18, אני והוא אושיענה. אני באמת מרגיש שאני מתייחד עם הבורא, ואין לי רגעים יותר מאושרים מאלה. שאלו את בעל התניא, המשנה אוזלמן מלאדי, עליו השלום. פטירה שלו זה היה בחפה באלול. שמו מה אומר בעל התניא, תראה. שאלו אותו, תגיד לי, הרב, אתה מתפלל תפילת 18 קרוב לשלוש שעות. מה האריכות הזאת? אתם יודעים מה זה התפלל 18? כל כך הרבה זמן? זה מטורף. אצלנו מישהו מתפלל ביום כיפור חבע שעה 20 דקות? איזה תותח. ביום יום היה מתפלל ככה. שאלו אותו הרב, מה זה כזה אריכות? אמר להגיד לכם, אני אשאל אתכם שאלה. ניגשת למלך וביקשת להיפגש עם המלך. וקיבלת את האישור ואתה יושב לדבר עם המלך. ובדרך כלל זה בגישה קצרה, זה מלך, זה לא חבר שלך. מלך לא אומר, טוב, שב, אתה רוצה גרעיני, אתה רוצה פופקורן. זה מלך, מדברים עניינית והביתה. ופתאום אתה רואה שהמלך מאוד נהנה בשיעתך, במחיצתך, הוא מדבר איתך. תגיד לי, יש מצב שאתה תקום, תגיד לו, טוב, אני ממהר? אתה תשב שם שבוע, על הניבול המלך. הוא אומר, מה נתן, תראה, אני מדבר עם השם. הוא לא אמר, אני אלך. למה שאני אלך? אני כל כך נהנה במחיצתו. איזה חלום זה, אה? לפחות לחלום זה גם טוב. לרצות. הלוואי ואני אהיה כזה, שאני ארגיש כיף בעבודה, כיף בהנחת התפילין. אה? להתגעגע לתפילין, אה? להתגעגע לנענע לולב, להתגעגע לשבת בסוכה, להתגעגע לרגע שנשמע את כל השופר, נקיים מצוות עשה מדאורייתא, שישמע את כל שופר. טקס ההמלכה. בחצוצרות וכל שופר הרימו לפני המלך אדוני. בראש העולם אני מקבל אותך למלך עליי, לכל רמח איבריי ושגידיי. אני רוצה מהיום, אני מתחנן לפניך, זה מה שאני רוצה בראש העולם, אני רוצה כלום. רבותיי, תשמעו בקולי, אל תבקשו שום דבר. זה יהיה נטו, רק זה בראש שלנו. איך אני ממליך את הקדוש ברוך הוא עליי, ואיך אני דואג להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל הבריאות. אני רוצה שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ואומר כל אשר נשמה באפו אדוני אלוהי ישראל מלאך ומלאכותו בכל משלה. זה מה שאני רוצה. רבותיי, זו תפילה. אני שואל אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא יראה אדם שזה מה שהוא מתפעל בראש השנה. יש לכם ספק אם יקבל שנה טובה? אחד בא למלך ואומר, שמה, כל מה שאני רוצה ששעתה תמלוך. תשאל את המלך, מה אתה דואג לו? משוגע, זה, תראה איזה בן אדם זה, תראה הוא רוצה אותי, למי אני אתן אם לא לו? זה בן! יש לך עכשיו מלא כסף, הבן שלך מתחתן, מישהו שואל אותך, תגיד, אתה עוזר לו בחתונה? לא, נראה לי, אשים לו מעטפה עם 200 שקל. תגיד, מה, אתם בסדר? זה אבא שלו, הוא יעשה לו את האולם, הוא יכול גם לקנה לו בית. יש לו, זה הבן שלו, מה, אתה השתגעת? מה אדם לא יעשה בשביל בנה? רבותיי, אנחנו בנים. תתנהגו כמו בנים. יחס של בנים. נהיה כמו אבן? חלילה. איננו לך תלויות. איננו לך תלויות. תלוי. מי נקרא תלוי ועומד? הבינונים.
בנים, בום, צדיק, שנה דומה. איך הביתה? אבל אני מבקש דבר אחד, רבותיי, מעצמי. אני לא רוצה לעשות את זה בשביל להיות כגונב דעת העליונה. אתה יודע למה אני עושה את זה? כדי שתן לי שנה טובה. לא! אני לא עושה. זה לא מה שבאתי. אני באתי בשביל שבאמת, החלום הכי גדול שלי, רבונו של עולם, זה להרגיש את מלכות. רבותיי, אם אנחנו היינו מבינים מה זה, הלוואי שאני אבין מה זה, להרגיש את הקדוש ברוך הוא, לחיות אלוקות, להרגיש הרגשה רוחנית, ולו הדקה מדי הדקות, רבותיי, היינו 100 דרגות מעל הקרקע. היינו בזים לעולם הזה, צוחקים מכל השטויות של העולם הזה. תורה אנשים מתווכחים ורבים, אתה צוחק בלבך, אתה אומר, זה כמו ילדים קטנים שאתה רואה אותם רבים על ארמון בחול. אין להם שכל. חסרי דעת. ראש השנה. רבותיי, ראש השנה קוראים לו ראש. צריך ראש. ראש, אני צריך לשים את הקדוש ברוך הוא לראש עליי, למלך עליי. ראש, שים אותך לראש עלינו. ראש. ראש, שהראש הזה יתחיל לעבוד. מה הראש יעבוד? הראש יעבוד, רבותיי, ברמה אחרת. אל תאכל ראש של כבש, ויש לך גם ראש של כבש, ויש לך שני קרניים, אפשר לקחת לך גם שופר. לא! שישאל לך ראש של בן אדם, שמבין אלוקות. אני רוצה, אכלתי דבוח בדבש, חזק וברור. סימן המילטאי. סימן המילטאי זה מצוין. יש סימנים, יש צריך להיזהר, לא לאכול דברים מרים וכו'. יש כאלה נזהרים בזה ומפטפטים כל התפילה. יש סימן יותר גרוע שאתה מדבר בית הכנסת. יש כאלה נזרים בכל הסימנים והכל שיהיה מדויק ותעשו לאכול אגוז זה גימטריה חטא ואת החטאים הוא עושה אגוז בגימטריה חטא הוא לא אוכל אבל כולו חטא אחד גדול מה אתה מבלבל את המוח? תאכל שקית אגוזים תאכל שק אגוזים אבל אתה עשה עבירות את הסימן הוא לא אוכל אבל את העבירה עצמה הוא עושה זה, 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 זה כמו שאמרתי לכם לפני שבועיים אותו אחד הוא לא עולה לתורה בפרשה של הכללות בחיים לא, הוא תשלם לי מיליון דולר פו, תעלה אתה כן, אבל לעשות את העבירות שהתורה כותבת שעליהם בהכללות? בשרירות ליבי אלך. שורש פורה ראש ולענה. והתברך בי ללבבו למור שלום יהיה לי. אל תדאג, אני אוכל תפוח בדבש. איתם רואיבנו וסנונו עם התמרים, הכרתו עם הכרתי. אל תשאל אח שלי, לובי, התלבבנו, התלבבו לנו כל הבטן, תשתעשע בפנים. אל תדאג, אחי. הולכת להיות פה שנה, פצצה של שנה. והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את עצמיה. אתם יודעים מה כתוב בתורה רבותיי? לא תמצאו כזה נוסח בחיים שלכם, בכל התורה. נוסח שהקדוש ברוך הוא פתאום מתבטא בלשון כזו? ברור להם רחמן. ופה רבותיי פתאום הקדוש ברוך הוא נותן דפיקה, לא יופה אדוני סלוח לו. כי אז יעשן אף אדוני וקינתו באיש ההוא, ורב צבו כל העלה כתובה בספר הזה ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים והבדילו אדוני לרע מכל שבטי ישראל ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה שמעתם פעם מילים כאלה? לא יביא השם סלוח לו? מתי השם לא סולח? לך הביתה אחד שמתברך בלבבו ואומר תשמע זה מה שאני עושה ואת זה אני לא עושה הלו שורש פורה ראש ולענה דרך אגב שורש פורה ראש ולענה שרשי תבות שופר השופר צריך להוציא לנו את השורש הזה, לעקור מן השורש, את הקטנות האלה שנשארים לנו פה בפנים, את החצ'קונים האלה, לא יוצא החוצה, שגם שורש לא יישאר. ואז, איי, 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 אם כיבס השם צועד בנות ציון, איי, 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 רבותיי, אנחנו צריכים כביסה, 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 שהשם יכבס לנו את הלב, שיוציא לנו את הלב האבן, ויתן לנו לב בשר. ומעל אדוני אלוהיך את לבביך ואת לבב זריך, את לבביך ואת לבב ראשי תיבות אלול. איך השם יאמרו לנו את הלב? נו אז תעשה את זה. למה לכל אחד אומן? חושב חושב זה לא הרב מחפוד, כל מי שבא עושה לו ברית. ומעל השם אלוהיך את לבביך, אתה יודע למי? ואת לבב זריך, אתה יודע מי זה? זה אותו אחד באמת שהגיע להכרה. איזה הכרה? אותה פרשת שבוע שלנו כתוב. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלטים ממך ולא רחוקאי. לא בשמיים מלמור מי יעלה לנו השמיים, ויקחה עלינו וישמין אותה ונעשה לנו, ולא מעבר לים מלמור מי יעבור לנו לעבר. כי קרוב אליך הדבר מאוד, מאוד, לא סתם קרוב, קרוב מאוד, זה פה. בפיך ובלבבך לעשות תורה, בדי כמה פה קרוב אליך? אני יותר קרוב לזה. והלב? גם פה. אז זה כמה בסדר. כמה זה לוקח שנייה? איזה מצווה הזאת? שואל הרמב״ם. כי המצווה הזאת, איזה מצווה? לולב, שיצית, תפילין, שבת. מה? מה זה המצווה הזאת? כי המצווה הזאת. מה כתוב בתורה? לא מבין. מה זה המצווה הזאת? אומר הרמב״ם, כי המצווה הזאת זו מצוות התשובה.
היא קרובה אליך מאוד, פיך ובלבבך. פה צריך להתוודות, בפה צריך לקבל על העתיד, ובלב צריך להתחרט. קבלה חרטה וידוי, כחו עמכם דברים ושיבו אל השם, כחו קבלה חרטה וידוי. סע, מה אני מתחרט? איך העזתי לפגוע במלך? שלושה סוגי יראות יש בעולם. כך כותב רבינו משה חיים לוצאתו עליו ושלום בספרו מסילת ישרים. זאת הגדול לכל ישראל, ענק שבענקים היה. אתם יודעים מה הוא כותב? שלושה סוגי יראה יש בשער היראה. הוא אומר, יראה ראשונה זה יראה נמוכה מאוד. אז הוא הקדוש קורא לה יראה רעה די רצועה בישה להלקאה לחייביה. הוא מפחד מהשוט. ילד קטן, הוא רוצה, אני בתור ילד גם הייתי משוגע. כמו כל הילדים, ילד מדרוב, שוט חרש, שוטה וקטן בשימה אחת. משוגע. כל דבר אוהב לבדוק. אני הייתי, אבא שלי היה קונה לי אוטו, הייתי מפרק אותו לראות מה יש בפנים. פעם שעברתי רדיו, חיפשתי את האיש, לא ידעתי איפה הוא. חיפשתי את האיש שמדבר. אמרו לי, לא, אין פה איש. הייתי שובר את הג'ולות, לראות את הפרפרית, אז איפה הפרפר נמצא? כל דבר הייתי פותח, מנועים, אבא שלי אומר, מה אני קונה לך, הכל אתה שובר? מה יש בפנים? מה יש בפנים? כל הייתי שובר, כל דבר הייתי חוקר. ככה המוח של ילד. פעם אחת רציתי לראות, הוא עשו עשור בחשמל. ראיתי שאין אף אחד. אתם מכירים את הסיכות השחורות האלה ששמים בכיפה? אלה, פתחתי אותה, והכנסתי לתוך החשמל. לא היה פעם מפסק זרם, לא היה דבר כזה, ואני... ככה. מזל של אחותי היה שכל, והיא לא נגעה בי, כי גם היא מתחשמלת, היא זרקה לי נעל על היד. מה אתה עושה? רציתי לראות. רצית לראות? קיבלת חוג בריקוד דעסה בחינם. מה זה? עבדתי את השם בגילו וברעדה. לפניו נעבוד בעירה ופעל. ילד לא רוצה לגעת בחשמל כי אבא ירביץ לו. זה ילד מטומטם. אין לו שכל. ילד שגודל, אבא לא בבית, שנייה, אני אכליח, לא, מה אבא שלי ירביץ לי? אבא שייתן לי כמה מכות שייתן, זה לא מה שהחשמל יכול לעשות לך. ואתה איננו. אני מכיר מישהו ביהוד, נסע עם מנוף, נתקע בחוטי חשמל, התפחם בבן אדם. השבוע גם היה כזה דבר, שמעתי דבר כזה בר מינה. חשמל זה אין יותר מדי מלדבר. טיפש, מפחד מאבא שירביץ. אדם שפוחד לא צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא שייתן לו מכות, צריך לפחד מהחטא עצמו. אז זה יראה נמוכה. מה זה יראה נמוכה, אומר הרמח"ל? זה יראה שכל אחד יכול להשיג אותה, כי אדם לא אוהב שיהיה לו רע. אז אומר הרמח"ל, יראת העונש זה יראה נמוכה, שאדם מפחד שיהיה לו צרות, שיהיה לו איסורים, שיהיה לו גיהנום, שיהיה לו... בסדר, וגם זה יראה, הלוואי, הלוואי שאדם יזכה. יש יראה הבאה יותר גדולה, שזו כבר יראה גבוהה שנקראת יראת הרוממות. יראת הרוממות, רבותיי, זה יראה מרוממותו של מי שאמר והיה עולה מחמת גדלותו של מלך. רבותיי, אני שואל את עצמי, אותנו, את כולנו. רבותיי, בואו נעצור לשנייה ונשאל. איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בואו נשאל שאלה, למה בשבת אסור לדבר דברי חול? אני רק מדבר. מחר אני נוסע לקנות אוטו, מחר אני נוסע לזה, מחר אני נוסע לפה, מחר אני בונה את החדר הזה, אני אפרק את הקיר הזה. חילול שבת. חילול שבת, לא עשיתי כלום. רק דיברתי. למה? דיבור זה חילול שבת. תשובה היא פשוטה. אח שלי, קדוש ברוך הוא אמר שאתה צריך לשבות כמו שהוא שבת. ממה השם שבת בשבת? איך הוא ברא את העולם? עם קונגו? קדוש ברוך הוא הביא קונגו, הביא דחפורים, הביא מעט. הם היו עובדים 8 מיליארד שנה. לפי שיטתם באמת הם צודקים. העולם קיים 8 מיליארד שנה, כנראה חושבים שמעט ברא את העולם. הם צודקים. גם בשמונה מיליארד הם לא גומרים את זה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. בראשית ברא אלוקים, בראשית נמי מאמרו, כך גמרא בחגיגה. כל ויהי אור, כל מאמר. 10 כאלה, רבותיי, כל מה שאתם רואים, כל הבריאה, ומה שאתם גם לא רואים ולא מדמיינים. הגלקסיות, השמיים, ושמי השמיים, הכל, 10 מאמרות. אז תראו כמה כוח יש לדיבור של השם. והשם אומר לך, לא תגנוב, לא תרצח. אומר לך שלא תעשה כל מלאכה ביום השבת. איך יכול להיות שהשם במאמר ברא את העולם, ואתה חוצפן, עובר על מה שהוא אמר? אתם חושבים על מה שאני חושב? כמה מטורפים אנחנו! ואתה תגיד לי מה לעשות, אני אגיד לך מה לעשות. לא אני. איי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. איי, אני שומע בחורים מדברים ביניהם. אני משתגע. מרחמים, לא חלילה משנאה. אני מבין באיזה מסכנים,
אני מת לענות להם, אבל אני לא אעשה את זה אף פעם. הייתי היום באלעד, אני שומע שני בחורים מדברים ביניהם. אני, יש לי כוח לבוא בראשה להתפלל, יש לי עצבים לתפילות האלה. מי יש עצבים לדבר המשעמם הזה? הוא צודק. חשבתי שם, חיכיתי לאשתי, עץ כמה קניות לחג. עכשיו אתם יושבים, אוכלים שם. רציתי להגיד, לא, אבל אני אף פעם לא עושה את זה. אם היית יודע, אם היית יודע כמה אתה חייב לקדוש ברוך הוא, זה ממש לא היה משעמם לך. אם היית יודע כמה אתה חייב לקדוש ברוך הוא, וכמה אתה זקוק לו, תאמין לי שזה לא היה משעמם לך. ממש לא היה משעמם לך. אחד אומר לחבר שלו, תגיד, אתה מעשן בשבת, ראש השנה, אז תעביר מש לש. יש לי עצבים, הלכת הביתה, מה אני אסתובב ככה, נראה לך כל היום עם נר, מה אני, חנוכיה. ממש מסכנים, בפש. ילדים מסכנים. רבותיי, יש להתפלל עליהם ולרחם עליהם. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, אנחנו צריכים לפקוד. יש אנשים שאין להם מושג מה זה אלוחות. אין להם מושג מה זה מלך. היום אין מלכים. היה מלכה אליזבת, גם היא כבר הלכה להיות לאליזה ג' עכשיו. איפה היא? עלתה כיתה, ג' איפה? גם זה, המלכות שם זה יותר ייצוגי. מלך ממש, הורג במאמר פיו. איפה זה קיים היום? אנשים כבר זכו, שכחו מה זה גינוני מלכות. להמליך את הקדוש ברוך הוא. היי רבותיי, שיכאב לנו, שיכאב לנו, שכל שיש יהודי אחד שלא עובד את השם, כל שכן שתיים, עשר, אלפים, מיליונים, מיליון וחצי ילדים במדינת ישראל לא יודעים מה זה שמה ישראל, ומדמים אותם קוראן, ומדמים אותם את כל הגירדון של העולם. זה לא צריך לקרוב לי? יהודי שהולך למות ואומר שהוא לא רוצה קבורה יהודית. הוא מבקש שישרפו אותו וישימו את החול שלו בבקבוק. יש היום במדינת ישראל קרמטורים, אתם יודעים את זה? מה שעושים בהודו, היום יש במדינת ישראל, זה עולה מלא כסף. להישרף עולה הרבה כסף. מלא כסף עולה להישרף. נראה לי אם אחד כזה מהם נשרף ומתפחן, ההורים שלו אומרים, הוא חסך להם הרבה כסף. לא היה צריך לשרוף אותו, זה היה ביבוא אישי. לאן הגענו? רבותיי, לאן הגענו? לאן הגענו? שיש יהודים שלא מכירים את השם זה בגללי. כן, אני תשעים עצמי מאנשים. אני שואל שאלה פשוטה. אם אנחנו היינו יודעים לשווק נכון את התורה, במילים אחרות לעשות קידוש השם, להראות לאנשים כמה התורה יפה, מלא היו מצטרפים אלינו. אם לא מצטרפים, כנראה שאנחנו לא עושים את זה מספיק בסדר. למה אנשים צריכים להגיד עליך, תראה דתי איך מתנהג? למה? למה אנשים צריכים להגיד עליך, תראה דתי איך עוקף את התור, תראה. למה אתה עושה את זה? זה חילול השם. וחילול השם, הגמרא במסכת יומא מונה אותו בדבר הכי חמור, שעליו אין תשובה, אין עליו כפרה עד שמת שמוות. הרי אם אנחנו נשווק את התורה נכון, הכל יהיה בסדר. תראו אנשים מה משווקים, תראו איך משקרים את העם. משקרים אותם בני מצח נחושה, תראו את החצופה הזאת, הילד שקד, האישה הממורמרת הזאת, המטורפת הזאת, ששקרה במצח נחושה לכל הבוחרים שלה. שבוע, היא ביקשה מחילה, זה צדיקה לפני ראש השנה. היא ביקשה מחילה שהיא גרמה לבוחרים שלה כאב לב. נו, אז תלכי הביתה, זה המחילה. לא, אבל מתוך אחריות יכולתי להתפטר, מתוך אחריות אני נשארת. מה זה הליצנות הזאת? מה הדמגוגיה הזולה? ואנשים הולכים אחרי זה, היא ביקשה מחילה, ביקשה מחילה. תכניס אותה באיזה מחילה, ותישאר שם. מחילה, אני צריך מחילה שם, איפה שיש שפנים וזה, שתהיה במחילה. למה אני צריך להסתבך בגלל מחילות של אנשים שמשקרים אותי? משקרים במצח נחושה. ואנחנו הולכים אחריהם כצון לטבח. וזה מטורף. רבותיי, יש רק מלך אחד. אחד יחיד ומיוחד. השם אלוקים אמת. חותמו אמת. שהוא נתן מילה, הוא עושה אותה. הוא אמר, והוא ציווה ביעמות. שהוא אומר, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הבטחה שלו זה הבטחה. לעולם לא חזר אחורה. אין דבר כזה. אם נביא בא ומתנבא, בר מינן על דבר רע שיקרה,
ולא קרה הדבר הזה, אומר הרמב״ם, זה לא נביא שקר. זו תכלית הנבואה, לא הודיע, חזרו בתשובה, מתבטל. נביא שהתבטל לעם ישראל, בא לעם ישראל ואמר, יהיה דבר טוב ולא בא, הורגים אותו. זה נביא שקר, אין דבר כזה, נבואה טובה מתבטלת. אתם מבינים על מה שאני מדבר? השם לא חוזר בו, אין דבר כזה. לא נפל דבר אחד מכל דברו התורה אשר דיבר יד משה, אין דבר כזה, לא חוזר אחורה. אז אנחנו רבותיי צריכים להגיע למצב שהתאווה שלי הכי גדולה בראש השנה היא כל הזמן מחשבה אחת. הכירו וידעו כל יושבי תבל, והראשון שמתנדב להיות שם זה אני. לא, אמרתי לכם, לא כמו אותו אחד. שמע ישראל, השם, אלוקינו, השם אחד. הוא מכוון את כל המטוסים. ימינה, שמאלה, ארבע רוחות השמיים, שבעה רקיעים בארץ, בארבע רוחות השמיים, בוא שלום תמלוך. איפה שאתה רוצה, מה איתך? אני אחר כך, תמלוך על כולם, אני אצטרף בהמשך. אתה שקרן, הראשון שאתה צריך להמליך עליו זה קודם כל עליי. אני מקבל עליי מלכותו, בוטאי, כוונה שכל אחד חייב לקבל לפני קריאת שמה, כוונה מחויבת. אם לא זה חסר, דעת מרן, דעת מרן השולחן ערוך, מצוות צריכות כוונה. לפני קריאת שמה, אני מכוון לקיים מצוות עשה של ערבית או שחרית, צפת עשה מדורית, שקריאת שמה שחרית ערבית, והנר מקבל עליהם מלכותו ולאותו יתברך. לייחד שמו. אין בעולם כלום חוץ ממך. תראו, יום אחד בשנה, יומיים בשנה, יותר נכון, שלושה ימים, יומיים של ראש שנה ועוד אחד שלום כיפור, יש לך בתוך התפילה תעלינו שבך לאדון הכל. בוינה, יש אחד, מסכן בעל תשובה. הביאו לי בחצור דפקט. שמו איתנו שבח מצד תפילה 18, זה צריך להיות בשוב. אני לא מאמין, חייב להראות את זה לרב. חייבים לתקן את זה, זה כישלון לכולם. אח שלי, אתה התבלבלת כל השנה על יום שבח צריך להיות בתוך התפילה. רק אצלך הוא מחוץ לתפילה. אתם יודעים איך אומרים שבח על יום שבח? תפילת הדרך. על יום שבח, עדן הכל. שמור אחד. אחד מה? לא בידע. אז אין לו שבח לאדון הכל, רבותיי, זו תפילה שחיברת יהושע בן נון, שעה שכבשו את יריחו. אז אין לו שבח לאדון הכל, תחשבו על המילים שכתובים שם, תראו מה זה להמליך את השם. שלא עשנו כגוי הארצות, ולא שמנו כשפחות האדמה. בואו נתבונן במילים. שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המ... משתחווים לאבן וריק. בואי נע, אתה יודע איזה ברכה אתה צריך לרקוד כל יום שלא עשני גוי? אתה יודע, תאיך עכשיו היית מוחמד, מחמוד, חמודי, שבכלל הוא לא חמוד. איזה אחד שהולך להרוג השבוע בהמה, להרוג אישה בת 85 ותלה את עצמו, שאולי מישהו זכה ותלה אותו, אני לא יודע. יכול להיות שאחד זכה ותלה אותו בחצר. כנראה שצריך לתלות אותו לאיבוש, אולי הוא התרטב. סכן, הוא בא, הוא ראה שזה... הוא התייבש, ברוך השם. הוא התייבש בסוף. להיות כזה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. איי, אתה בחרתנו מכל העמים. איי, אתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות. בישנים, רחמנים, גומלי חסדים, עם אחר לגמרי. 60 הם המלאכות ו80 פילגשים, ועל עמות למספר אחת, יונתי, תמתי אחת, לאמא, בראי לילדתה. ומכה עמך כישראל, גוי אחד. רגע, גוי אחד, כבוד הרב, אנחנו גויים? מה אנחנו? מה זה גוי אחד? יש, יש, גם טעות פה. גוי אחד זה עם אחד. עם אחד בארץ. היחידים בעולם, רבותיי, שנחשבים בנים למקום. זה עם ישראל. זהו זה. כל הגויים זה תפורה. אנחנו נמליך את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, האמינו לי, עוד פעם אני אומר, לא בשביל זה. אם נמליך את הקדוש ברוך הוא באמת, לא הייתה בעולם שנה יותר טובה מזו הבאה עלינו בעזרת השם לחיים טובים ולשלום. לא הייתה דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא צריך לראות אותנו כמו שהזוהר הקדוש אומר, ולעלוקה שתי בנות אב הב. הב לנעות רדה על מעדן, הב לנעות רדה על מעדת. תן לי את האושר של העולם הזה, אושר של העולם הבא. הב, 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 אילן בני נשא דצבחין ככלבה, אומר הזוהר. זובחין כמו כלב, תן לנו. אני לא רוצה כלום. יש לי בקשה אחת, שיתגדל ויתקדש שמרדה. יש לי בקשה אחת, שיכירו אותך כולם, ריבונו של עולם. לא יהודי אחד שלא מניח תפילין. לא יהיה ילד אחד שלא יודע מה זה שמה ישראל. לא יהיה ילד אחד שלא יודע מה זה בראשית,
ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ולא שיראו לו איזה סרטון על בריאת העולם מפיצוץ ויגידו it's a long story. נלך להשפוז, זה long story, מאיפה המוח שלך יצא? אתה יש לך חור שחור בתוך המוח שלך וכולך שחור, אסוואד. אתם בלבלים לנו את השכל. יש בורא לעולם, אם יש בריאה יש בורא. הילד שלי ילמד בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. הוא יחזור על זה כל שנה, והוא ילמד מהם מתי קוראים את שמה בערבין, משעה שהכהנים נכנסים לכל בתרומתן. הוא ילמד תורה, והוא יהיה ירא שמיים, והוא יהיה עבד השם, ויהיה בעל מידות טובות. לזה אנחנו שואפים, רבותיי. יכירו וידעו כל יושבי תבל, גם גויים, ישמרו שבע המצוות בני נוח. כולם. הם בשלהם ואנחנו בשלנו. הכותרת של העולם, ודאי עם ישראל. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כהנים זה שרים. השרים האמיתיים של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. הנביא ירמיה. ספר ירמיה, ירמיה מתחיל במילים דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. אשר היה דבר אדוני אליו בימי יאשיה בן אמון עד גלות ירושלים בחודש החמישי. ויהי דבר השם אליי לאמור. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. וכולי. רבותיי, שם כתוב נביא לגויים נתתיך. שואל רשי, זה מביא חזל. נביא לגויים? מה זה נביא לגויים? נביא לגויים זה בלעם. ירמיה, הנביא מי אתה? אני הנביא של גויים. תשמעו מה אומר, מה אומר רשי. חזל, מביא חזל. אומר רשי, נביא לגויים לעם ישראל שמתנהגים כמו גויים. שמעתם? יהודי שמתנהג כמו גוי, בא אליהם נביא ירמיה ומתנבא עליהם. על חורבן נורא והיום. מה יהיה? מה יהיה? ממליכים עבודה זרה, ממליכים כל מיני שטויות, ממליכים שחקני כדורגל, ממליכים זמרים, שמים אותם על הראש שלנו, רוצים חתימה, עושים אותם לאלים. אנחנו צריכים רבותיי ואלילים קרות יקרתון, אין שום דבר בעולם חוץ מהשם. כלום בחיים שלי אין חוץ ממך בורא עולם. אני יושן איתך ואני קם איתך, אני יושן איתך עם קריאת שמע על המיטה, ואיך שאני קם, איך כתוב שם? אם זכרתיך על יצועי, באשמורות ההגבך. ישנת עם הקדוש ברוך הוא, כשקמת, קמת איתו. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי בחמלה, רבה אמונתך, השתבח שמך. זה יהודי. ישן כמו יהודי, קם כמו יהודי. ויש אחר, יושן כמו, יושן כמו בן לדן. איך הוא יושן? יש לו זרוע ברקן, זה זרוע של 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 דרכון שיוצא עם אש לתוך המוח, ויוצא מזה טלוויזיה, ואומר לו תישן דובי שן, והוא רואה בפנים את כל המראות נגעים של העולם. זה אתה יושן, אתה יושן כמו גוי, אתה קם כמו גוי. כל אחד מאיתנו רבותיי, לעצמי אני מדבר ראשון, בואו תתחזקו איתי ביחד. אני בעזרת השם לפחות מקבל על עצמי השנה הזאת, לפחות כל שנה אני אומר את זה לעצמי, והלוואי שאני אזכה. שהשנה הזאת אני לא רוצה שום דבר ממך, ריבונו של עולם. הנה אני עומד כאן ליד ההיכל ואני מתחנן אליך. הדבר הכי גדול שאני מבקש ממך, תזכה אותי להמליך אותך על כל רמ"ח איבריי ושגידיי. תזכה אותי להמליך אותך לעולם, לגלות לכולם את השם שלך. זה החלום שלי. לגלות לכל יהודי מי זה האבא שלו. לגלות לכל יהודי את הייחוס האמיתי שלו, למי אתה שייך. אח שלי, אתה לא שייך למסי. לא. אתה לא שייך לכל מיני שחקני כדור עגל. לא. אתה לא שייך לכל מיני שחקני קולנוע. גם לא. אתה לא שייך לכלום. אתה שייך למי שאמר והיה העולם. זה שאתה נראה כמו גוי, זה בשנייה יכול להתאפל. שנייה, החלטה אחת, ואליעזר בן דורדיה נהיה רבי אליעזר בן דורדיה. החלטה אחת, ויוסף משיטה נהיה רבי יוסף משיטה. החלטה אחת, ויקום איש צרורות נהיה רבי יקום איש צרורות. יש קונה עולמו בשעה אחת. בעולם יהיה איתנו, זה קודמנו שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, אני אומר לכם, תתחננו, תתפללו מכל הלב שלכם, לשם יתברך שבאמת, לתקן העולם במלכות שדי, באמת שמלכותו יתברך תתגלה עלינו, שיבוא מלך המשיח, מלך ביופיות יחזן עינינו. ואני רוצה לפני שאני מסיים, אני לא מחכה ליום כיפור, אני כבר עכשיו, אני רוצה פה, עומד מולכם ובבקש מחילה מכולם, עם חלילה פעם, היה דבר כזה שמישהו נפגע ממני, בין בתוך השיעור אולי אמרתי משהו, חושב שכיוונתי עליו, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאני לא יודע לכוון, לא יודע לעשות כוונות בכלל, אז לא כיוונתי בחיים.
ואם מישהו נפגע בכל זאת, עדיין נבקש מחילה. ואם פעם מישהו פנה אליי ואולי לא שמתי לב והוא נפגע, יש כאלה דברים. ואנשים לפעמים, תדונו אותי לכף זכות, אני עסוק עם מיליון דברים. והוא חושב שאני לא מסמפת אותו או לא שם עליו. חס ושלום, חלילה. אבל מתי מי שמכיר אותי יודע שאין אצלי דברים כאלה. אני חושב שאני יכול לומר לכם בראש גלה שאני הרב היחידי כמעט שכל הזמן עונה בטלפון. אין דברים כאלה. יש רבנים שאני בתור רב מתקשר אליהם, הם אף פעם לא עונים לי. העוזר עונה לי, ואני אביך את העוזר ההוא, והרב יחזור לך בעזרת השם בשמיטה הבאה. אבל אצלי אין את הדברים האלה, אני עונה לכולם. ואין אצלי חס ושלום כזה איפה ואיפה, אני אוהב את כולם, ואני מתפלל על כולם, ואני רוצה שכולם יזכו באמת להיות עבדים של השם יתברך, וזה כל רצוני. ואני אומר לכם עוד פעם, מי שחלילה נפגע, מבקש מחילה מכל הלב, מבקש שתמחילו, ואני מוחל לכולם וסולח, לא אין לי שום דבר עם אף אחד, אוהב את כולכם, ומתפלל בשבילכם, בשביל כלל ישראל, שנזכה באמת לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.